שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם כל ענייני היום עד השעה 7. אנחנו פותחים עם הכותרות. באפרת התגלו מספר מקרים של מוטציית הקורונה הבריטית, והוחלט לסגור את מערכת החינוך בעיר. ראש מועצת אפרת יהיה כאן מיד. היועצת של חולדאי בעיריית תל אביב מגייסת במקביל כספים מחול עבור הקמפיין שלו לכנסת, כך פורסם היום בידיעות אחרונות, נהיה עם כל הפרטים. האם סוכנות האום לעניינים הומניטריים מעוותת את נתוני הטרור כנגד ישראלים או לא ממש מפרסמת אותם? מיד הפרטים. מדוע אלפי חיילים בודדים משוחררים לא מקבלים סיוע בשכר דירה, לא הם זכאים ממשרד הבינוי והשיכון? וגם ראש המוסד לשעבר דני אטום בדרך להקמת מפלגה חדשה, בין השמות הנוצצים שגויסו, ננסי ברנדס, הוא יהיה כאן איתנו בהמשך. כאמור, אנחנו פותחים עם עדכוני התחלואה, סי נוסף באחוז הבדיקות החיוביות, 6%, כמעט אחוז יותר מבשבוע שעבר, ועלייה גם במספר החולים הקשים, כמעט 800 חולים במצב קשה. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. שלום, ערב טוב, איטל. תמונת המצב שלך, נכון לעכשיו. בעצם אולי מה שיותר מדאיג אותנו מהכל, גם לנוכח היקפי הבדיקות הגדולות, שהגענו כבר כמעט לשיא הקפסיטי, היכולת הישראלית, מגיע קרוב ל-100,000 בדיקות, ומספר המאומתים, אחוז המאומתים הגבוה, זה אולי דווקא קצב העלייה בילדים. אנחנו רואים שהיה שבוע בשבוע האחרון, קצב העלייה בילדים היה כפול, כמעט כפול ממבוגרים. זה אומר שבתי הספר פתוחים, זה אומר שהמחלה נמצאת ומתפשטת בקרב ילדים, ומאוד מאוד יכול אולי, מה שמדאיג אותנו, זה האם ההתפשטות של ילדים במחלה הזאת היא בגלל הווריאנט הבריטי, בגלל אותה מוטציה בריטית שהיא ידועה, שהיא מתפשטת בצורה הרבה הרבה יותר מהירה, יותר מ-50% לעומת הקורונה הסינית שאנחנו מכירים, ובנוסף שהיא מאוד מתפשטת גם בקרב ילדים, אולי אפילו יותר מבוגרים שנדבקים במידה שווה. אם עד היום ידענו שהקורונה הסינית המוכרת לנו הייתה כזאת שבעיקר פוגעת בבני 19 ומעלה, או לפחות ילדים מתחת לגיל 9 לא היו חלק מהמשחק הזה, עכשיו ככל הנראה כולם במשחק הזה, היא הרבה יותר מתפשטת, והיא לגמרי משנה את כל הכללים ואת כל כללי המשחק שקרנו אליהם, בעיקר לנוכח החיסונים. בהנחה, והיום אומרים את זה לא מעט מומחים, גם אנשי מכון ויצמן שאיתם אני משוחח, בהנחה, ואולי הווריאנט הבריטי, המוטציה הבריטית לא הייתה קיימת בישראל, ואנחנו עדיין כאמור לא יודעים מה ההיקף שלה בישראל, היינו יכולים אולי לומר, טוב, בואו נחכה למבצע החיסונים, אולי זה מה שיביא להורדה בתחלואה, אבל לנוכח המציאות היום, וקצב ההתפשטות, אפשר להניח ש100 מאושפזים, היום 100 מאומתים חדשים היום, באמצע מרץ כבר יהיו 7,000 ו-8,000 ו-9,000 מאומתים, בגלל היכולת ההתפשטות הגבוהה מאוד של אותה מוטציה בריטית. כן, כשאומר לפני זמן קצר ראש הממשלה נתניהו שהוא מתכוון לכנס את הממשלה ב-48 השעות הקרובות, כדי להכריז על איזשהו, להחליט על איזשהו עידוק של הסגר לאור העלייה בתחלואה. כן. יש לו זמן באמת. הדבר היחידי שהיה קצר במשפט שלך, רק זמן קצר. יש לו זמן, אפשר לחכות 48 שעות, ואז נקבל החלטות. יהיו 6-7 שעות של ישיבה, ואז יחליטו לסגירת מערכת החינוך ביום ראשון שבוע הבא. זה אומר עוד שבוע של חוסר תגובה ישראלית לנוכח העלייה המשמעותית בהיקפי התחלואה. הדחייה הזאת ב-48 שעות היא בעליל לא ברורה. מה מנסים להשיג? מה יקרה ב-48 שעות? ולמה קבינט הקורונה או הממשלה לא מתכנסים היום בערב להחליט החלטות? הנתונים ברורים. המציאות ברורה, אין יותר מדי שאלות של מה קורה כאן. ברור מה קורה, רואים את היקפי התחלואה, 731 חולים קשים, רואים איך כל התחזיות וכל המנבאים שניבאו בשבועות האחרונים, שמספרים כיצד נגיע למצב הזה, התממשו והגענו למצב הזה, אז מחכים למה, אני לא יודע, אבל יש לממשלה זמן, 48 שעות, ואז לכי תדעי, מתי יחליטו להחליט דה פקטו על ההחלטות שיקבלו מי יודע מתי. כן, כשבמקביל ממשיך מבצע החיסונים, כששר הבריאות אדלשטיין מציג היום לוועדת החוקה את הדרכון הירוק, אז בוא תסביר לצופים שלנו בעצם מה הוא כולל או לקראת מה אנחנו הולכים. כן, למעשה עדיין לא נכלל סופית מה יהיה בדרכון הירוק. אפשר לומר, היום אנחנו יודעים שאותם אנשים שיהיו מחוסנים, או שיגלו, יהיה להם תעודת מחלים, הם יוכלו להיכנס למופעי תרבות, אירועי ספורט, כנסים, אירועים ומוזיאונים. זה ככל הנראה כבר מה שכן יהיה בדרכון הירוק. עוד נבחן לגבי חדרי כושר, בריכות, מסעדות, זה עדיין בסימן שאלה. כאשר צריך לזכור, גם אם אנחנו נהיה עם דרכון ירוק, גם אחרי החיסון, כולנו נהיה מאחוריו, עדיין נהיה מחויבים למסכות, וזאת בגלל
שאנחנו נהיה חייבים עדיין במסכות, בגלל שאנחנו יודעים שהיעילות של החיסון היא מגיעה ל-95%. זאת אומרת שאם יש נגיד 6 מיליון מבוגרים וחולים וחוסות סיכון בישראל, עדיין 5% הם יכולים לחלות, מדובר עדיין בכמה מאות אלפים שנמצאים בסיכון. ולכן עד שלא נגיע לאותה חסינות עדר ומצב שבו נדע שנגיף קורונה חוסל ומוגר והסיכויים שבהם מישהו ידביק וידבק הם יהיו נמוכים, אנחנו עדיין צריך להשתמש במסכות כדי להגן על אותם 5% מתוך ה-6 מיליון שיכולים למות כתוצאה מהקורונה, בטח הווריאנט הבריטי, מדובר במאות אלפים, כך שאנחנו רחוקים מאוד להיפרד מהמסכות, אם קיווינו שזה יקרה ממש בקרוב. כן, כשאם דיברנו על מבצע החיסונים, אתה חושף היום, יאיר, כי בלשכת עורכי הדין דורשים לקבל חיסונים בעדיפות ראשונה. ובצדק, מדבר איתי גורם בלשכה, אומר, הכל פוליטי, בסופו של דבר אנחנו רואים את נתוני התחלואה, אנחנו גם רואים מה קורה בבתי המשפט, עורכי הדין מחויבים להגיע לדיונים, באולמות צפופים, המונים, המוני בני אדם בצפיפות וממש מרגישים כמו רולטה, אתה אף לא יודע אם מישהו ידביק אותך או איך תדבק או לא תדבק, כאשר הסיבה היחידה למעשה שבתי המשפט פתוחים היום, לפחות כך מאשימים, זה בגלל משפטי נתניהו. לא רוצים, ניסנקורן וכחול לבן שמחזיקים את תיק המשפטים, לא מוכנים לסגור את בתי המשפט בשלב הזה לנוכח היקפי התחלואה הגבוהים, ולמרות הסיכון, ולמרות ההדבקה, ולמרות האולמות הסגורים והצפיפות, וזאת בגלל שסגירה שלהם משמעותה דחייה של משפטי נתניהו, וזה מהלך שבשמאל לא יהיו מוכנים להסכים איתו, גם במחיר פתיחה בלתי אחראית אולי של מערכת המשפט, ולכן עורכי הדין אומרים, אתה אומר הם במקומות צפופים, אבל אתה יודע, גם מוכרים בקניונים מתרועים עם אנשים, וגם עוד הרבה אנשים אחרים שבאים במגע עם הרבה אנשים ביום. ולכן גם הקניונים סגורים ברגעים אלו. ולכן סגורים כל מקומות ההתקהלות סגורים ברגעים אלו. ולכן למעשה חוץ מאולי סופרים, שזה אין ברירה, המקומות הללו סגורים. ולמעשה מה שבלשכת עורכי הדין אומרים, הם לא מתערבים בהליך הפוליטי אולי, מה עומד מאחורי ההחלטה להשאיר את בתי המשפט לעבוד כרגיל, הם אומרים, אם אתם מכריחים אותנו להגיע לבתי המשפט, אתם מכריחים אותנו להתקהל, להמשיך בחיים כרגיל, לפחות תדאגו שנהיה מחוסנים, כמו רופאים, כמו אנשי מערכת הביטחון, אנחנו דורשים גם אנחנו להיות בשורה הראשונה שמקבל החיסונים כבר עכשיו. מעניין, מעניין מאוד. יאיר קראוס, תודה רבה לך. תודה. בבקשה. אז אחרי שהתגלו באפרת מקרים של מוטציית הקורונה הבריטית, החליטו במשרד הבריאות יחד עם יושב ראש המועצה על סגירת בתי הספר והגנים לרבות החינוך המיוחד. שלום לעודד רביבי, ראש המועצה המקומית אפרת. ערב טוב. אז כמו ערים נוספות בארץ, החלטת גם אתה לקחת אחריות ולסגור את מוסדות החינוך באופן עצמאי בעיר. זה לא לגמרי באופן עצמאי, זה כמו שציינת בפתיחה, בעצה אחת עם משרד הבריאות, מתוך ניסיון לעשות פעולה מהירה וגם דרסטית, צריך לציין, ולנסות להכיל את התחלואה במקומות שבהם אנחנו יודעים שהיא התפרצה, ולוודא שאנחנו עוצרים את שרשרת ההדבקה. אז מה באמת היה מצב התחלואה אצלכם במערכות החינוך במועצה? הנתונים הם מעט מבלבלים. כי משרד החינוך לשיטתו בהחלט צודק שהוא בודק את נתוני התחלואה בבתי הספר ובגני הילדים, יחסית מדובר על אחוזים בודדים ונמוכים. אנחנו יודעים להגיד שיש לנו בית ספר של 700 תלמידים עם חולה אחד, שזה בהחלט נתון שאומר שאין שום הצדקה לסגור את אותו מוסד חינוכי. יחד עם זאת, בשבועיים האחרונים אנחנו רואים שנתוני התחלואה הם כאלה שלמרות שיש מעט חולים יחסית במוסדות החינוך, הכמויות של האנשים שנכנסים לבידוד כתוצאה ממחלה במוסד חינוכי מגיעים למאות ואפילו חצו את רף האלף תושבים באפרת, כאשר הסיבה לכך היא שדווקא המבוגרים הם אלה שהכניסו את התחלואה למוסדות החינוך, אם זה גננות, אם זה סייעות, אם זה מורים בבתי הספר, ובסוף מאחר ואיש צוות כזה יכול להיות יותר מאשר בקפסולה אחת, מקדם ההדבקה הוא הרבה יותר גדול. כשאיך בעצם גיליתם שמדובר במוטציה? אם לוקחים בחשבון גם את נושא ההסעות, אז בכלל יכולים להיות לנו 7 אנשי צוות שהיו ברכב אחד, ואז הם מדביקים 7 כיתות בבת אחת. ברור, ואיך גיליתם שמדובר במוטציה הבריטית של הנגיף? לגמרי במקרה, מהדורת חדשות של אחד מערוצי הטלוויזיה שידרה את הידיעה, מבלי שהנתון הזה עובר בצורה מסודרת, ובצינורות קבלת המידע, וכמובן שהם יצאו מיד היסטריה והתעניינות ושיח ברשתות החברתיות בתוך אפרת, דבר שחייב אותנו גם לקבל החלטות יחסית באופן מהר,
וההחלטה שהתקבלה אתמול יחד עם משרד הבריאות. כשאפשר לגלות את העובדה שמדובר במוטציה בבדיקת קורונה פשוטה? לא, אתמול בערב למדתי שהגילוי של המוטציה הוא יחסית מורכב יותר, זה לא הבדיקות הרגילות שלהם אנחנו רגילים, גם משך הזמן הוא יותר ארוך, אבל חשוב גם לציין שמשרד הבריאות לא מעדכן את מי שחולה במוטציה, שהוא חולה במוטציה, אלא החלוקה עדיין היא האם התשובה היא חיובית או שלילית, מתוך ההנחה שבעצם גם מי שחולה במוטציה וגם מי שחולה בנגיף הרגיל, ההנחיות לגביו הן אותן הנחיות להיכנס לבידוד, והבדיקות שמתלוות לאחר מכן. מבחינתנו אנחנו לא יודעים מי הוא אותו בן אדם שחולה במוטציה, דבר שמקשה עלינו את יכולת הבידוד, אבל אני מבין את המגבלות המשפטיות של חובת סודיות, ולכן אנחנו עסוקים מאוד בחקירות אפידמיולוגיות שאנחנו עושים באופן עצמאי במועצה, כדי לנסות לחכות אחר אותו מקור ולנסות לבודד אותו מהר ככל האפשר. כן, מעניין אותי באמת לשאול אותך, עודד, אולי לסיום, מה אתה חושב על הריבים הבלתי פוסקים בתוך הקואליציה סביב סגירת מערכת החינוך, כן או לא? תראה, אני חושב ששני הצדדים מחזיקים בטענות לגיטימיות, אני חושב שבסופו של דבר אפשר להבין את המתח הפוליטי, או עליי אפילו לא המתח הפוליטי, בסוף יש פה שתי אסכולות, יש פה את משרד הבריאות ויש פה את משרד החינוך, שניהם משרדים שמנוהלים על ידי אנשי ליכוד, שבאים מדיסציפלינה שונה, משרד הבריאות רוצה סגר מהר והרמטי, משרד החינוך מאבין שהמערכת חינוך פתוחה היא המנוע להמשך הכלכלה, אבל בסופו של דבר צריך להבין שהשטח סובל מחוסר קבלת החלטות, ובקטע הזה אני יכול להגיד שבאפרט אתמול בערב שקיבלנו החלטה, על אף שהיא לא הייתה מקובלת על כולם, בסוף אנשים העריכו את העובדה שמקבלים החלטות, וכשמקבלים החלטות על סמך נתונים, מבלי לערב שיקולים פוליטיים, הציבור מעריך את זה, ואני מקווה שהממשלה תקבל מהר את ההחלטות, כדי שהציבור יוכל לקבל את המענה, ולנסות להתגבר על הקורונה כמה שיותר בהם. עודד רביבי, ראש מועצת אפרת, תודה רבה לך, ורפואה שלמה לכל התושבים שם באפרת, תודה. תודה, והעיקר הבריאות. כן, העיקר הבריאות. ואנחנו כאמור דיברנו על עניינים פוליטיים, כן סגירה, לא סגירה, ואומרים עכשיו ערב טוב לך, ילל ביטון רוזן כתבנו. ערב טוב ליטל. ראש הממשלה יוצא באיזושהי הכרזה, בתוך 48 שעות יכנס את הממשלה להידיין על מה הולכים לסגור, האם הולכים להדק את הסגר, מה צפוי? כן, אז באמת ראש הממשלה מבין, כמו בכירים במשרד הבריאות, שאין מנוס מללכת לסגר אמיתי. חשוב לציין מה שגם שר הבריאות אמר ועוד בכירים נוספים, מדינת ישראל כרגע לא באמת נמצאת בסגר מלא, והם למעשה רוצים לאשר מספר הגבלות חדשות, לרבות בזמן המיידי כבר לסגור את בתי הספר בכלל הגילאים שהם כרגע מהווים כ-42% מסך ההדבקה במדינת ישראל. אמנם משרד החינוך מפרסם נתונים שהם נראים יחסית כהדבקה סבירה, אבל מה שחשוב להגיד ומה שבכיר מאוד במשרד הבריאות אומר לנו הערב, שבסופו של דבר משרד הבריאות מראה את ההדבקה שקורית בתוך בית ספר, אבל הוא לא מראה כמה ילדים חוזרים הביתה כאשר הם חיוביים לנגיף ומדביקים את ההורים שלהם, את הסבים והסבתות, כן. שהם כמובן גם אחר כך גורמים להתפשטות רחבה יותר. וכמו שראינו גם המוטציה הבריטית שמגיעה לכל כמה ערים, שאנחנו יודעים שהיא הרבה יותר מדבקת. נכון מאוד, אז באמת... זה כרגע מה שמתעסקים. אז אם עכשיו אנחנו באמת נפרק ונפרט את הדברים, מה שבגדול משרד הבריאות דורש לאשר כבר תוך 48 שעות, זה סגר כמו שהיה ביום כיפור. סגר מלא. אין בתי ספר, רק עסקים חיוניים, תחבורה ציבורית שתרד לאזור ה-20% בלבד, תותר יציאה מעבר ל-1,000 מטרים מהבית, רק לברית, הלוויה של לא עלינו, בן משפחה קרוב, יתרה מכך, גם הדברים הנוספים, זה הצטיידות במוצרים חיוניים בלבד, שזה אוכל ותרופות, סיוע לאדם שיש לו קושי מסוים, סיעודי וכדומה, קבלת טיפול רפואי, טבילת אישה במקווה, טיפול חיוני בבעלי חיים, הגעה לכנסת או להליך משפטי. כן, כשבאיזשהו מקום אפשר... סגר אמיתי. כן, כשאפשר להניח שיוצאים בעצם בהכרזה הזו עכשיו כדי לתת לאנשים את היומיים האלה להיערך. כן, אז באמת זה כמובן פרסום שיש אותו עבורנו, זה עדיין לא סל ההגבלות שעבר להחלטת ממשלה או לקבינט הקורונה, זאת הערכה שלנו, אבל זה הדברים שכרגע יוצאים מתוך כותלי משרד הבריאות. אנחנו כן רוצים לאשר סגר אמיתי, ואומרים, בד בבד, אם לא תהיה אכיפה משמעותית של לרבות המשטרה, כבר הבנו שכנראה את הצבא לא רוצים במאמץ הזה,
זה לא יעבוד. בסופו של דבר, צריך גם אכיפה, שיהיה איזושהי רתיעה לציבור, שהוא ידע שאם הוא מפר את ההנחיות, mm-hmm. כמו שקורה בשבוע וחצי האחרונים, יהיה איזושהי סנקציה שתופעל נגדו, וזה באמת מה שכנראה יידרשו להכריע עליו כבר בימים הקרובים, תוך יומיים. כן, ואולי עוד עדכון פוליטי שלך, היום נחתם הסכם עודפים בין ימינה לבין תקווה חדשה של גדעון סער, במקביל גם מתנהלים מגעים בין הבית היהודי לבין נפתלי בנט. נכון מאוד. אז באמת, קודם כל חשוב להגיד שבסופו של דבר הסכם עודפים זה כן איזשהו פרט טכני, הרבה שנים ימינה והליכוד היו נוהגות לעשות אותו, אז בהחלט היום הסכם עודפים ראשון בזירה הפוליטית בין ימינה לבין תקווה חדשה, שאומר שבמידה ויש קולות עודפים, כשמו כנו, אז זה ילך או ביניהם, בין המפלגות, אם חסר להשלים מנדט מ-0.7 ל-0.3, אז באמת בין המפלגות יהיה אפשר לעשות את זה. עכשיו, מה שמעניין זה שמבחינת האופציות, כרגע המפלגות החרדיות תמיד חותמות האחת עם השנייה, אז אם היא באמת מפלגת הליכוד תוכל לעשות את זה, כרגע בסל האופציות זו המפלגה של אופר שלח, או אחת מהמפלגות שמרכיבות את הרשימה המשותפת, וגם אולי בסופו דבר לא לחתום על איזשהו הסכם עודפים. באשר למה שקורה בציונות הדתית, אני מבין שבחירים מאוד באיחוד הלאומי ממש לא אוהבים את ההסכם עם גדעון סער, שבעצם משרת ההפך ממה שמנסים לייצג בקמפיין, מפלגה שהיא אנטי נתניהו, ויכול מאוד להיות שבסופו של דבר בחודש הקרוב אולי אנחנו נראה את בצלאל סמוטריץ' רץ לבדו ובסופו של דבר כן מתפצל מימינה. עוד חזון למועד, אבל כרגע נראה שכל הקלפים בהחלט על השולחן ופתוחים לרווחה. כן, מעניין גם מה רפי פרץ יחליט באשר להמשך דרכו הפוליטית. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. תודה. במקביל לפתיחת קמפיין הבחירות שלו, החל ראש עיריית תל אביב, רון חולדאי, לפנות לתורמים בישראל ובחול ולבקש שיתרמו לקמפיין של מפלגת הישראלים שיסד. עכשיו מתברר, על פי תחקיר של ידיעות אחרונות, כי מי שפועלת מאחורי הקלעים לגיוס כספים למען הקמפיין של חולדאי, יועצת ראש העירייה לקשרים בינלאומיים בעירייה. מצטרף אלינו מי שחשף את הסיפור, יובל קרני, ידיעות אחרונות. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב לכם. אז אתה בעצם מגלה שרון חולדאי משתמש ביועצת שלו בעירייה לגייס לו כספים לקמפיין. כן, זה בהחלט, קודם כל אני כבר לא מדבר על העובדה שמדובר בניגוד עניינים מוחלט, שיועצת ראש העירייה לעניינים קשרים בינלאומיים, שבעצם אמורה בין היתר בתפקידה גם אפילו להביא תומכים, תורמים וכספים לעיריית תל אביב, בעצם תחת הכובע השני שלה, בעצם פועלת לגיוס תרומות וכספים לקמפיין הבחירות של רון חולדאי. צריך לומר, מדובר בעובדת בחירה, לשעבר הייתה יועצת האישית של רון חולדאי, לימים קודמה באמת לתפקיד של יועצת לענייני קשרים בינלאומיים של עיריית תל אביב, יועצת כמובן של חולדאי עצמו, והיא כנראה לא עושה את ההבחנה בין תפקידה הציבורי המוניציפלי כעובדת עירייה, לבין קמפיין בחירות לכל דבר. אגב, גם אם היא הייתה אפילו מפסיקה לעבוד, ולוקחת איזשהו חלט או פסק זמן, יש פה איזשהו טעם לפגם שמי שבעצם יצר קשרים בינלאומיים לטובת עיריית תל אביב, מנסה עכשיו להשתמש בהם לטובת מועמד כזה או אחר. אגב, זה באמת לא משנה מי המועמד, השיטה עצמה היא שיטה פסולה. אני עשיתי בדיקה, אגב, וגיליתי שעדיין עובדת בעירייה, ומי שמתקשר אפילו ללשכת ראש עיריית תל אביב, יכול להשאיר לה הודעה בענייני קמפיין ויחזרו אליו. אנחנו מפרסמים את הסיפור הזה באמת בעקבות אימיילים שאותה שירלי פאוקר קדרון, אותה יועצת של ראש העירייה, שלחה לתורמים בארץ ובחול, אימיילים באנגלית עם מספר הטלפון שלה. וואו. גם שלחה שהוא דף בריפינג כזה, דף שבו רון חולדאי מציג את עצמו, מי הוא כמועמד והמפלגה שהוא הקים לכנסת, הכל כמובן באנגלית, כי מן הסתם מדובר גם בעיקר בתרומות בחול. אני יכול להגיד לכם באמת וכמו שאמרת יובל, היא עושה שימוש בכל אנשי הקשר שהיו לטובת העבודה שלה בעירייה, למען גיוס כספים בעירייה. כן, אני גם אומר שגם אם הייתה מתפטרת מתפקידה ועושה את זה, נגיד לכאורה by the book או על פי הפרוטוקול, לוקחת פסק זמן מעבודה בעירייה ומתגייסת לקמפיין, יש פה סוג של טעם לפגם באמת לנצל את אותם קשרים, אבל גם זה לא קרה, היא פשוט המשיכה לעשות את זה תחת שני כובעים, אחד כובע מוניציפלי עירוני ציבורי, והשני כמובן הכובע הפוליטי שלה כמתרימה כספים לרון חולדאי. הסיפור הזה, אני אספר לכם, מביך מאוד את מטה הבחירות של רון חולדאי.
פניתי להם אתמול בערב לתגובה, ואמרו לי שבעקבות הדברים ובעקבות בדיקה שנעשתה, היא לא תמשיך יותר להתעסק בקמפיין הבחירות של רון חולדאי, אבל... כן, אבל אני חייבת לציין שהתגובה הזו מאוד, מאוד פרווה. כלומר, מה אמרו לך, האם הבאת את הסיפור הזה למבקר העירייה, למבקר עיריית תל אביב? האם שם נתנו לך תגובה על העניין הזה? כי מישהו צריך לתת את הדעת. תראי, אני הרי לא פונה למבקר העירייה כמתלונן על עובדת העירייה. אני עיתונאי שחושף את הסיפור. אחר כך יש מספיק אנשי אופוזיציה בעיריית תל אביב, אנשי ציבור, שהם אחר כך יכולים לגלגל את הסיפור הזה כתלונה למבקר העירייה, או בכלל, אגב, בעקבות הפרסום של היום, פנתה סיעת האופוזיציה בעיריית תל אביב, ליועץ המשפטי לממשלה, בדרישה לבדוק את הסיפור הזה, וגם לבחון בכלל את הקשר הזה בין חולדאי לעיריית תל אביב, כי חולדאי לא מתפטר מראשות עיריית תל אביב, והסיפור הזה בעצם מעיד או מוכיח את הבעייתיות שיש בפוזיציה הזאת של רון חולדאי, שמצד אחד הוא הקים מפלגה, עומד בראשות מפלגה חדשה שמתמודדת לכנסת, מצד שני ממשיך לכהן במקביל כראש עיריית תל אביב. נכון שעל פי החוק זה חוקי, אבל מן הסתם יש בזה גם הרבה מאוד בעיות אתיות, והנה אחת מהן כמובן חשפנו היום. כן, והוא צריך לדעת איפה עובר הגבול. יובל קרני, ידיעות אחרונות, תודה רבה לך. תודה. להתראות, ערב טוב. אנחנו עוברים לעניין הבא, האם סוכנות האום לעניינים הומניטריים מעוותת את נתוני הטרור כנגד ישראלים? שלום לאריאל כהנה, הכתב המדיני של ישראל היום. שלום, שלום ליטל. מסתבר שלא מעט אירועי טרור שקורים כאן בישראל כנגד ישראלים בכלל לא מדווחים שם בארגון למען אירועים הומניטריים מטעם האום. נכון, או מדווחים באופן מעוות. אז תראי, בואי נלך שלב אחד למעלה יותר. יש את אותה סוכנות לעניינים הומניטריים, כמו שהזכרת, שהיא אמורה לטפל בכל העולם. מתוך כל הבעיות שיש בעולם, הסוכנות הזאת מפעילה, נקרא לזה, שלוחת משנה מיוחדת, אך ורק לענייני יהודה, שומרון ועזה. זאת אומרת, הם לא מטפלים בעניינים הומניטריים באופן מיוחד, לא בסין ולא ברוסיה ולא בסוריה, רק ליהודה, שומרון ועזה. הם הקימו אותה סוכנות שנקראת אוצ'ה, הם הקימו שלוחה מיוחדת שבודקת את המצב פה ומפרסמת עדכונים באופן יומי או שבועי או חודשי או שנתי, זאת אומרת הקצב העדכונים משתנה, אבל מדובר לפחות על עדכון שבועי בדרך כלל, ובמסגרת העדכונים האלה הם גם מדווחים על אירועי טרור, או אמורים לדווח על אירועי טרור, אבל כמו שאמרת בפתיח, הדיווחים האלה לא לגמרי מדויקים, ולפעמים חסרים את הדבר העיקרי. אגב, צריך לומר שמי שגילה את העניין הזה, זה שי גליק מארגון בצלמו. ובואי ניקח לדוגמה את הרצח האחרון לפני שבועיים בצערנו של אסתר יהורגן בתל מנשה. אז ברור היה מיד שמדובר בפיגוע ובהתקפת טרור, ברצח. אבל סוכנות אוצ'ה אומרת שנמצאה אישה ישראלית מוטלת ביער, והרשות הישראליות חושדות שהיא נהרגה בידי פלסטיני. זאת אומרת, לא אומרים פעולת טרור רצח, אלא איזשהו משחק מילים. כן, שזה קצת מזכיר לי את הדיווחים בתקשורת העולמית בזמן החטיפה של שלושת הנערים, אחרי שכבר הם נמצא שזה פיגוע לאומני ושהם נרצחו, כל כלי התקשורת ממש כתבו missing teens, כלומר נערים שנעדרו, ולכן ישראל פותחת במבצע נרחב בעזה, שזה היה מאוד מאוד כן, מאוד כן. צורם. את צודקת, את צודקת, הפרקטיקה הזאת היא לא חדשה, לא בתקשורת ולא באום, או אולי ניתן רק עוד דוגמה, הרצח של הרב שי אוחיון, כמדומני לפני חצי שנה בערך בפתח תקווה, כן. אז גם הרצח המזעזע הזה, רצח לעיני כל, לאור היום, בפתח תקווה, הסוכנות הזאת עוד שלא דיווחה עליו, עד ששי גליק פנה אליהם ודרש לציין את זה כאירוע טרור. כן, אז בגלל העיוות הזה, שגריר ישראל באום ארדן פונה למזכ"ל גוטרש ומבקש שינוי. אני חושב שגם ארדן יודע שהשינוי הזה לא יבוא, כי אותה סוכנות עוד שפועלת מכוח מנדט של עצרת האום, ולמרות הלבלוב המדיני שאנחנו חווים בחודשים האחרונים, הדבר הזה לא עומד להשתנות. כן, האום נשאר האום, מה שנקרא. בדיוק כך. אריאל כהנה, תודה רבה לך. תודה. תודה ליטלי, טוב. השיח המדיני-ביטחוני לא ממש נמצא על סדר היום של הבחירות הנוכחיות, ונראה שרוב השיח נהיה פרסונלי, אבל יש מי שחושב אחרת. שלום לאמיר אביבי, יושב ראש הביטחוניסטים. שלום רב ליטל, ערב טוב.
ערב טוב. אז אנחנו באמת בכל מהלך קמפיין הבחירות שהתחיל, כמעט ולא שומעים דיבור על חזון, על דרך, על מצב, ואתה כותב היום מאמר שאתה חושב אחרת. בוא תסביר לנו. טוב, קודם כל צריך לזכור שמיד אחרי הבחירות אנחנו נפגוש גם ממשלה חדשה וגם נשיא חדש בארצות הברית. והנושא המדיני-ביטחוני יהיה במרכז תשומת הלב. אני מקווה שבשלב הזה נתחיל לראות את הקורונה ואת הסוגיות הכלכליות טיפה מאחורינו מתייצבות. ואני רציתי פשוט לחבר את הבוחר לכל מיני אמירות שנאמרות במהלך הבחירות ובכלל, ולהבין את הסוגיות האלה בצורה יותר ברורה. ואני רוצה לתת לך כמה דוגמאות. כן. אנחנו רואים לדוגמה הרבה מאוד אנשים שמשתמשים במושג היפרדות. היפרדות זה נשמע מושג חביב. כל אחד בתוך תוכו היה רוצה להיפרד מהפלסטינים. אבל מאחורי המושג הלכאורה תמים הזה, בעצם עומד תפיסת עולם, שבמסגרתה יש נסיגה מלאה מהביקה. במסגרתה יש למעשה נסיגה כמעט מלאה מיהודה ושומרון, עם מאות אלפי אנשים שמגורשים מביתם, ובעצם עם פגיעה אנושה בביטחון ישראל. כן. ולכן אני קודם כל בלפני הכל ממליץ מאוד. זה גם מושג שהשמאל לא אוהב להשתמש בו הרבה, הגירושים המוצלחים האלה, שתמיד יאיר לפיד אוהב להגיד את זה, אני רוצה להתגרש מהפלסטינים. כן, תראי, בעצם יש פה אמירה שאני לא מקבל אותה, שעוד לא התגרשנו מהם. למיטב זיכרוני כבר התגרשנו מהם. יש רשות פלסטינית, יש להם דרכונים פלסטינים, יש להם ממשלה פלסטינית, ובעצם הגירושים האלה כבר קרו. ואנחנו נמצאים בשלב שבו אנחנו צריכים להגדיר מאוד מאוד ברור את הצרכים הביטחוניים מדיניים שלנו, ואלה בוודאי ובוודאי לא כוללים נסיגות לקווים שאנחנו לא יכולים להגן בהם. אז אתה בעצם אומר לפקוח עיניים במהלך הבחירות הללו, גם למונחים כמו סיפוח, היפרדות וכדומה. כן, או לדוגמה, מושג חביב עליי, גבול ביטחוני. שואלים, האם הבקעה חשובה? אומרים, כן, חשוב מאוד, זה גבול ביטחוני. במילים אחרות אומרים, זה רצועת הביטחון כמו בלבנון. זה לא מקום ריבוני שלנו. כן. צהל יש שם תקופה קצרה, ולאחר מכן בעצם ביטחוננו יופקד או יופקר בידי האום, הפלסטינים או ירדן. כן. אמיר אביבי, יושב ראש הביטחוניסטים, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה מיד אחריה. האם ננסי ברנדס בדרך להיות חבר כנסת? הוא יהיה איתנו כאן מיד. הפסקה קצרה, אל תלכו לשום מקום. ראש המוסד לשעבר, דני אטום, עומד להכריז על הקמת מפלגה חדשה. אליה צפויים לחבור שלמה מעוז, רחל אדטו וננסי ברנדס. הוא נמצא איתנו עכשיו. ערב טוב, ננסי. ערב טוב. ננסי ברנדס, חבר כנסת. זה משהו שחשבת שתעשה? תראי, אני רוצה שתיקי בחשבון שאולי זה פעם האחרונה שאת יכולה לפנות אליי בלי לעבור דוברת הפרלמנטרית שלי, וגם אני בנהג. תביא לי קבב רומני הביתה. אני, יש לי כל מיני תנאים להיות חבר כנסת. מדהים, אבל, מדהים. אבל תראי, אני הולך להחזב אותך, שתדעי. כן. כי התחיל לא רעף, גם אני ראיתי את האופטימיות בפנים שלך, וגם את הטיפיות, שאתה סוף סוף יהיה בן אדם שקצת ישעשע בכנסת המשעממת, נכון? נכון, נכון מאוד. אז אני, לצערי, אני, יש גבול להרס עצמי. אני לא הולך כל כך רחוק. זה סוג של פייק ניוז, בגלל שאני חבר טוב טוב של דני אטום. אוקיי. אנחנו ביחד טובים. גם הוא אוהב ממליגה וצ'ורבה. גם הוא בא אני הבנתי שהוא מטרנסילבניה. אני גיליתי שהוא הנכד של דרקולה. ואנחנו חברים מאוד מאוד טובים. כן. והוא הציע לך? הוא הציע לך מקום ברשימה? ישבתם לדבר על זה? לא, כל הרשימה הזאת זה פייק ניוז. לא יודע, מצלצלים אליי כל הזמן, ואני נורא אוהב להופיע. אין הופעות, יש קורונה, וההזדמנות היחידי שאני מופיע עכשיו בפייק ניוז, שזה נורא כיף. רגע, אז בוא נעשה סדר. אז מה שאתה אומר זה שדני אטום לא מתכוון להקים מפלגה חדשה? אני חושב שהוא מתכוון, אבל אני לא בהחלט, אני לא ברשימה שלו. אני לא יודע מה הכוונות שלו, הוא לא דיבר איתי אף פעם שהוא רוצה אותי ברשימה שלו, יצא. אני יודע ש...
היום המדיה היא מפוצצת ברעיון הזה, בידיעה הזאת, אבל אני יכול להגיד לך בוודאות שאני כל כך טוב לי, כל כך כיף לי, אין לי שום סיבה להרוס את החיים היפים שלי. נו, אז אולי כאן, מעל במת ערוץ 20, אתה יכול לשלוח איזו קריאה למי שרוצה לשריין אותך או להוסיף אותך לרשימה. אני בטוחה שיש דברים שתרצה לשנות פה במדינה. את יודעת מה? להגיד לה, לדבר בפן הרציני, היום אני גיליתי בגלל ההצפה של התוכניות שאני עשיתי בקשר לנושא הזה, שאני באמת כוח אלקטורלי. לא האמנתי, אמיתי. אז אני לא יכול לשלוח שום מסר לאף אחד, כי אני לא מתכוון להיכנס לדבר הזה. טוב לי, ואת יודעת מה? נורא כיף לי בחיים ככה. אני לגמרי יכולה להבין אותך. ננסי ברנדס, תודה רבה לך על הרעיון הזה. בכיף, תמיד בכיף. כן. אנחנו עוברים לעניין הבא, שוק רמלה לוד. ראש עיריית רמלה הודיע כי בכוונתו לסגור את השוק. עשרות הסוחרים מביעים התנגדות, ונמצא איתנו אחד מהם, יעקב מצלאוי, סוחר בשוק. שלום, ערב טוב. ערב טוב. למה החליטו פתאום לסגור את השוק? אף אחד לא מבין למה. היה ישיבת מועצה האחרונה, וחברת המועצה רותם כהן הפנתה שינה לראש העיר, והוא אמר על דעת עצמו, לא יודע אם הוא התייעץ עם חשר חברי הקואליציה, שהשוק הזה הולך להיסגר. פנו אליו שוב, הוא אמר שהשוק הזה קיים 70 שנה, והוא יהיה קיים לעד, והחליט פשוט לסגור אותו. הפגינו מולו הסוחרים. למה? ניסו, אין לו שום החלטה. שום, לא קיבלתם שום הסבר? אף אחד לא קיבל שום הסבר. פשוט, השוק קיים 70 שנה, צריך לסגור אותו וזהו. ועכשיו לכתי לכם. ואני חייב לציין, השוק הזה קיים 70 שנה. זה מודל לחיקוי לשאר השווקים בארץ. אם סתובבי בארץ, כל שוק שתראו אותו, תראו אותו כשום, שוק רמלה לוד. זה שוק המקרו הראשוני. וברמלה אין כל כך הרבה אטרקציות. השוק הזה מביא פרנסה לשאר העיר. נכון. אנשים באים מכל הארץ ביום רביעי, כשהם באים לשוק הזה, הם נותנים פרנסה גם לחנויות המזון, גם לאדם בא לתקן רכב. הוא נמצא כבר ברמלה, את יודעת, אין כל כך הרבה אטרקציות, נכון. אין ים ברמלה. אז באים לשוק, הולכים לבקר במסגד הגדול, הולכים לאכול את צחלים, הולכים לאכול את צחיים שעשים את טוניזאי, מטיילים בעיר, אין כל כך הרבה אטרקציות בעיר הזאת. ושאתה בא, שוב ושוב אנחנו רואים מגמה של ראש העיר ובכלל של הממשלה לפגוע בשווקים ולתת עדיפויות לרשות מזון. כשאני חייבת לומר, זאת הייתה שנה כל כך קשה לבסטיונרים ולכל אנשים שמוכרים בשוק. קשה, אי אפשר להסביר כמה. זה בעצם מכה נוספת על הראש שלכם. גם ככה אנחנו רואים בתקופה האחרונה, רמי לוי ושאר רשות מזון פותחות את רשות מזון ממש בכניסה לשווקים. גם ברמלה זה קרה. והעיריות, כולל עיריית רמלה, נותנת עדיפות לרשתות על חשבון השווקים. השווקים רק יורדים ויורדים. השווקים גוססים בכל הארץ, לא רק ברמלה. לבד, אין לנו פעל, אנחנו לא מאוגדים, אז הכי קל להתאמר בנו, ולתת עדיפויות לאנשים שיש להם פרמי לב, ושאר רשות מזון, יש להם לובי, אנחנו אין לנו לובי, אז שוב ושוב פוגעים בנו. בתקופה הזאת של הקורונה, לא רק שהשוק היה כמעט סגור, נתנו לנו דוחות של 5,000 שקל, אני היום במקרה. באתי יום שישי לשוק, עשיתי איזה פעולה, קיבלתי דוח 5,000 שקל, ומפקד תחנה החליט לסגור את החנות שלי שבוע ימים, אין לי מי לדבר, פשוט תודעת, אין לי מי לדבר. וואו. זה עשרות דוחות שאנשים קיבלו של 5,000 שקל. בתקופה כל כך קשה. בתקופה קריטית. אני קודם כל רוצה להודות לחבר המועצה, הבית היהודי, לא שאני תומך במפלגה הזאת, הבית היהודי שהוא עוזר לנו בעניין של הדוחות, תומך בנו, לקח את כל הדוחות ומנסה ליצור, לקחת דוחות כגוש אחד ולנסות להתמודד נגד הממסד ולנסות למחוק לנו את החובות, או לפחות לזה. אבל אני כן רוצה לשאול אותך, יעקב, כשאתם באים למועצה, לעירייה, לראש העירייה ואומרים לו למה אתה רוצה לסגור את השוק, אין תשובה. עד היום אף אחד לא קיבל תשובה. גם הפגינו מול המשרד שלו, הוא לא יצא, הוא לא הסכים לדבר עם אף אחד. ואני חייב לציין עוד דבר. אנחנו, 1,350,000 מצביעים שנתניהו מדבר עליהם, זה אנחנו. זה אני, זה יעקב, זה דוד, זה אנחנו, אנשי השווקים, אנשים מהשכונות. אנחנו, 1,350,000 מצביעים שלו. הוא צריך להביא את זה. אז יש עכשיו, ברמלה, זה עניין כלכלי, גרדה, אנחנו, קודם כל זה עניין כלכלי, אף אחד לא מסתכל על בחירות. אבל כשנתניהו מסתכל עלינו, כל כך הרבה חוותות קיבלנו. אמנם, נכון, אני מצביע ליכוד, ואני לא אצביע מפלגה אחרת, אני אמשיך להצביע ליכוד. אבל אני נמצא ופוגש כל כך הרבה אנשים במהלך היום. אתה פוגש, נתניהו לא מבין את עומק השבר. הוא לא מבין, עם הבייס שלו, הוא לא מבין את עומק השבר. שאתה נותן לאנשים עוד ועוד מאוד מכות בראש, בסופו של דבר יתנקם לך בקלפי. אולי לא יוכלו להצביע ליאיר לפיד, אבל לא יוכלו להצביע בכלל. וזה הבעיה שלו, יש
אני לא יודע, אני לא יודע, אני רואה בסקרים 27, 28 מנדטים, 29 מנדטים, אני כמו שאני קורא את השטח, נתניהו לא יגיע לכמות, בגלל אחוז הצבעה נמוך. מה שאתה אומר זה בעצם שלא שומעים אתכם, לא שומעים, אין לנו קול, אין לנו אבא, אין לנו אמא. לרמי לוי, לרשות המזון הגדולות, יש לובי, יש הכל. בזמן שרמי לוי, רמי לוי פתוח בזמן הקורונה, השוק אצלנו הוא שוק פתוח, רחב, מעוברר, יכול להיות פתוח, אותנו סוגרים, נותנים לנו דוחות, נותנים לנו אלף ואחת סנקציות, בזמן שרמי לוי, ממש בכניסה לשוק פתוח. איך תסביר לאנשים? אני מה אתם מתכננים, יעקב, לעשות מכאן אנשים, שמי, אנשים ילחמו עד הסוף, כאילו פשוט אין להם, זה הפרנסה שלהם, אנשים בשוק, אנשים, אין להם פנסיה. זה אנשים שעובדים, חיים מיד לפה. זה לא אנשים שיש להם פנסיה, את הכסף שקל שקל שהם חוסכים, זה גם לעתיד. אנשים האלה, את יודעת, הם ישבת לחשוב מה תעשה ביום שאחרי? לא, מה בא לך משהו, אני יש לי גם חנות בשוק הקבוע. אבל האנשים שם, אין להם. אני ממש, אני מדבר איתם, אתם שבורים. וגם, את יודעת, אין לי מי לפנות. אנחנו גם בתקופה הזאת של הקורונה, לא בא אף שר, לא בא אף חבר כנסת, לבוא לשוק, לשווקים, לדבר עם אנשים, להסביר, גם אם התשובות הן לא הגיוניות, אבל תרדו לעם. אני רואה את השרים האלה שבאים לפני בחירות, עם כל הכבוד, מירי רגב, אלי כהן, רצים, אין כמו מירי רגב, אין כמו אלי כהן, באים בתקופה הזאת שבאמת צריכים אותם, תבואו לשווקים, דברו עם האנשים, הם לא אוכלים, לא אכלו אתכם, תבואו עם האנשים, תדברו איתם, תסבירו להם את הסיטואציה, אולי הם יבינו, כן יבינו, יצעקו עליכם קצת, כן. יצעקו צעקות, אבל אי אפשר להתעלם מאיתנו לגמרי ולהגיד אין מה לעשות. כן, מקווים באמת שהזעקה הזו תשמע, אנחנו נמשיך לעקוב, עוד לא קיבלנו את התגובה של עיריית רמלה עד, עד, עד לרגע זה, ננסה להביא אותה אולי מחר. יעקב מצלאוי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. אנחנו עושים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, ואחריה מדוע אלפי חיילים בודדים משוחררים לא מקבלים סיוע בשכר הדירה, לא הם זכאים ממשרד הבינוי והשיקון. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, מדוע אלפי חיילים בודדים משוחררים לא מקבלים סיוע בשכר דירה לא הם זכאים ממשרד הבינוי והשיכון. נמצא איתנו ג'וש דריל, חייל בודד, משוחרר, שלום, ערב טוב. ערב טוב, מעניין. בסדר גמור, איפה שירתת? אני שירתי כלוחם באגוז ולאחר מכן קצין בגולני. ומתי אתה בעצם מבין שאתה לא מקבל את הזכויות שאתה אמור לקבל מהמדינה? אז מה שקרה, אחרי שסיימת את השירות הסדיר שלי והפכתי להיות קצין, שנה לאחר מכן, חבר שלי בעצם התקשר אליי, אמר לי, שומע, אני עכשיו עליתי על זה, אני פספסתי שנה שלמה של תשלומים, כדאי לך לבדוק את זה. אז בעצם מתקשר... כלומר, החבר הזה שלך לא ידע שהוא אמור לקבל הטבות? הוא גם בהפתעה קיבל, מחבר אחר. ככה זה קורה עד עכשיו, שפשוט חבר אומר לחבר, לא בצורה מסודרת, לא בצורה שיטתית, ובאמת התקשרתי משרד הבינוי. ואמרו לי, כן, אתה פספסת שנה שלמה של תשלומים, של זה בעצם 400 שקלים כל חודש לטובת סיוע שכר דירה. וואו. והם מביאים רק 3 חודשים רטרואקטיבי חזרה, לא יותר מזה. וואו, וואו. אז בעצם אתם צריכים להתנהל גם דרך משרד הביטחון וגם דרך משרד הבינוי והשיכון? יש הרבה זכויות. יש זכויות ממשרד הביטחון, יש זכויות בזמן השירות מצהל, יש זכויות משרד הבינוי. ההטבה הזאת הספציפית שאנחנו בעצם נלחמים עליו, זה הטבה משרד הבינוי לטובת סיוע שכר דירה, 400 שקלים כל חודש. מישהו מעביר אתכם איזושהי הדרכה כשמגיעים, מתגייסים חיילים בודדים, אתה הגעת מניו ג'רזי, אומר לכם מה הזכויות שלכם, מה מגיע לכם אחרי השחרור, במהלך השירות? כן, אז כל מה שקשור לצהל, בזמן שאני הייתי חייל בודד, קיבלתי טיפול באמת בצורה מעולה. אני ידעתי כל הזכויות. הנקודה הרגישה זה באותו רגע שאותו חייל בודד משתחרר מצהל, ואז הוא נמצא חוץ למסגרת, וכבר יותר קשה עכשיו. הזכות הזאת היא קשה, כי בעצם מה הבעיה פה? בשחרור, משרד הבינוי מקפיא את הטבע הזאת. זאת אומרת, כל חודש מקבלים 400 שקלים כל חודש, בשחרור, משרד הבינוי מקפיאים, ולא אומרים לחיילים בודדים שזה קורה. וואו. עכשיו, מה החייל בודד צריך לעשות, המשוחרר? הוא צריך לפנות למשרד הבינוי כדי לחדש את הזכאות. כן. וזה כבר סיפור בירוקרטי קשה מאוד. וחייבים גם להגיד, זה מסוג הדברים שמכשילים כאן אנשים בלהישאר אחרי זה בישראל. כלומר, אתה עלית מניו ג'רזי, יש כל כך הרבה סיבות להישאר כאן, ועם זאת כל הבירוקרטיה הישראלית הזאת שיכולה ממש לשבור בן אדם. לגמרי, יש בעיה קשה שחיילים בודדים משתחררים וחוזרים הביתה. מהסיבות האלה. וזה הכי מכעיס. זה הכי מכעיס. כי אנחנו יודעים שיש פה בעיה, שאנחנו לא מצליחים להשאיר את עולים חדשים וחיילים בודדים פה בארץ. והנה, משרד הבינוי שם עוד
עוד בעיה לחיילים בודדים, וחוזרים, כי יש כל כך הרבה בירוקרטיה, כל כך הרבה בעיות, ומהסיבות האלה בעצם חוזרים לפעמים. שכשאתה עלית להתגייס, חשבת אם תרצה להישאר כאן או לא אחר כך, או שאמרת אני קודם רוצה לעשות שירות צבאי ונחליט אחר כך? אז אני באתי לפה קודם כל כי רציתי לגור פה. מתוך ציונות רציתי שאני רוצה לגור פה, וחלק מהחובה הזאת זה גם להתגייס וגם לתת את 100%. אז אני, בלי קשר לבירוקרטיה, אני ידעתי שלא משנה מה, אני נשאר פה בארץ. אבל יש הרבה סיפורים, ויש הרבה חיילים בודדים שבאים מסיבות אחרות, ויש להם בעיות אחרות, ואנחנו צריכים לראות שאנחנו נותנים לכל אחד טיפול. ואתה מנסה עכשיו בעצם לעזור, נכון? לחיילים בודדים להנגיש להם את המידע שהרבה לא... נכון. אז בשיתוף עם קרן הישג, אני בעצם מלגאי של קרן הישג, אני ושני חברים, אבי דן אג'נס ויובל פרי, אנחנו הקמנו מיזם כדי לתת טיפול לאותם חיילים בודדים משוחררים. אנחנו יזמנו פלטפורמה שבעזרתו החייל בודד משוחרר יכול למלא את הטופס ולקבל את הכסף שמגיע לו, אבל זה לא מספיק. אנחנו כרגע נלחמים כדי שהמשרד בינוי יעשה את האוטומציה. עכשיו חשוב לציין, באמת אחרי הרבה רעש שהיה בתקשורת, אנחנו כן קבענו להיפגש עם שלושתנו, וגם דני זמיר, שהוא מנכ״ל מועצת מכינות, הוא עורך דין במקצוע והוא מייצג אותנו, כן. ואנחנו ננסה לפתור את זה מולם. יש לך דרך להגיע בכלל לאכול אותם חיילים בודדים משוחררים, או רגע לפני שהם משתחררים כדי להנגיש להם את המידע הזה? אז אנחנו עושים את מה שאפשר. הפוסט שאנחנו עשינו קיבל משהו כמו 900 שיתופים, ויותר מ-1,000 חיילים בודדים משוחררים מילאו את הטופס הזה. אנחנו מנסים להגיע לכל מי שיכול. בקצה, האחריות על הדבר הזה, הוא נמצא אצל משרד הבינוי. אנחנו לא צריכים להנגיש מידע, הם צריכים לעשות את זה בצורה אוטומטית. אולי אנחנו נראה, אם אנחנו לא נצליח לפתור את זה מולם, כי הרי לפני שנה אני הייתי ברעיון בגלי צהל, עם סמנכ"ל משרד הבינוי. כן. ששם דיברנו והוא אמר שהוא ייתן מענה, אוטומציה הזאת יקרה. עכשיו שנה שלמה עברה וזה לא קרה. זה לא קרה הדבר הזה. אז עכשיו אנחנו אופטימיים כי יש לנו פגישה איתם ואנחנו רוצים בעצם לפתור את זה. אבל אנחנו אומרים, אם זה לא יקרה, אם דני זמיר, אנחנו נלך לבית משפט. כן. כי לא ישאר לנו שום ברירה. המציאות כרגע היא לא מקובלת. כן, כל הכבוד על המאבק החשוב הזה. אולי לסיום, אתה מצליח לשמור על קשר עם ההורים שלך בתקופה הלא פשוטה הזו? כן, אנחנו בקשר עם מעולה כמובן, ואמא שלי בקבוצת סיכון, אז היא ממש בבית, אבל יש מצב שבין סמסטרים אני אוכל לטוס. נראה. כן, באמת תקופה לא פשוטה. כל הכבוד. ג'וש דריל, תמשיך עם הפעילות החשובה הזו. תודה שהגעת אלינו. תודה. תודה רבה. תודה רבה. עכשיו לעניין הבא, עוד קצת בהקשר של יהודי התפוצות, דמיינו שיש מישהו יהודי איפשהו בעולם שחוגג איתכם בדיוק את אותו יום ההולדת, ועכשיו דמיינו שיש מיזם שיכול לחבר ביניכם ולאפשר לכם להכיר, כזה הוא בדיוק מיזם התאום היהודי שלי. שלום לבת גלים שער, יושבת ראש הארכיון הציוני, ערב טוב. שלום, שלום, ערב טוב, ליטל, ערב טוב לצופים בבית. אז ספרי לנו על ה... לא צריך לדמיין, כן. זה בדיוק הפרויקט החדש שאנחנו יוצאים איתו, עמותת סנשיין, זו עמותה שהקמנו לזכרו של גלעד, הבן שלנו. יזמנו יוזמה ככה לחבר את יהודי ישראל והתפוצות על בסיס תאריכי לידה משותפים. בנינו אתר שנקרא התאום היהודי שלי, באנגלית זה נקרא Happy Birthday to You, האתר הוא בחמש שפות כדי להגיע לכל יהודי התפוצות. אנחנו רוצים לחבר אנשים על בסיס תאריך הלידה שלהם. מה שצריך לעשות זה להיכנס לאתר, לרשום את השם, את המייל, את תאריך הלידה, והאתר נותן לך את תאריך הלידה העברי שלך, ומוצא לך תאום יהודי משותף שנולד באותו תאריך. וברגע שנוצר הקשר, מכאן כבר השמיים הם הגבול, אנחנו... ככה מקווים שאנשים יעשו חיבורים משמעותיים ושאנשים ידעו לאן לקחת את הקשר הזה קדימה. אני חושבת שהקונספט פה הוא מאוד פשוט, הוא מאוד קל, הוא מאוד שמח והוא מאוד מאפשר. צריכים לייצר מאגר מאוד גדול כדי להגיע לכל ימי ההולדת ושיהיה לכם, שיהיו התאמות בעצם, נכון? אז הסטטיסטיקה עובדת לטובתנו, ברוך השם. פתחנו את הרישום רק אתמול, יש לנו כבר מעל 1,000 נרשמים. אני רוצה להגיע לעשרות אלפים, ובעזרת השם גם למאות אלפים. זה כל כך קל, זה כל כך פשוט, ואני חושבת שהקונספט הוא מאוד גדול. אם לכל אחד פה בארץ יהיה איזשהו מישהו שיהיה לו קשר איתו בחוץ לארץ, תחשבי איזה שיח אחר אנחנו נוכל לייצר כאן, איזה השפעה תהיה לדבר הזה. ואני חושבת שגם הפוך, אם לכל אחד בעולם
יהיה מישהו פה בארץ, יהיה לו איזה כתובת, יהיה לו חבר, יהיה לו איש תאום, אז אני חושבת שכל השיח שלנו ישתנה לגמרי, ולכן נכון. הקונספט הוא מאוד פשוט, הוא נורא כיפי, הוא נורא קליל, אבל יש כאן עומק מאוד בדבר הזה, מבחינה רעיונית, אנחנו זקוקים ללב היהודי, לזיקה הזאת, לקשר הזה, אני חושבת שזה אחד הנושאים הכי בוערים, אנחנו שמים ככה קצת בקרן הזווית את הנושא של יהודי התפוצות, אבל אני חושבת שזה אחד הנושאים הכי בוערים, אם אנחנו נסתכל על זה בפרספקטיבה דורית, כן, איזשהו זום אאוט, אני חושבת שזה אחד הנושאים שצריך לתת עליו את הדעת. יש לנו היום מדינה חזקה, יציבה, נכון, שיש לנו הרבה מאוד עניינים להתעסק ברור, בהם, אבל ברור. בסופו של דבר אנחנו צריכים להיות כאן האבן המרכזית שככה מחברת את כולם. וראינו באמת לא מעט ידוענים שמצטרפים למיזם הזה כדי לעודד נכון, עוד אחרים להירשם. נכון. מאיזה מדינות באמת נכון. כבר נרשמו לאתר? יש לנו ככה רישום מגוון, אנחנו ממש בתחילת הדרך, אז זה עוד לא אומר שום דבר. אני חושבת שזה שפתחנו את זה בחמש שפות, זה יאפשר נגישות, ויש לנו חשיפה ופרסום ממש לכל המדינות בעולם. אנחנו כרגע מדברים כמובן על ארצות הברית, על אירופה, אנחנו דרום אמריקה, ממש ככה אוסטרליה, דרום אפריקה, אנחנו ממש מייעדים את המיזם הזה לכל העולם, ובקשר עם יהודים בכל העולם, יש לנו שיתופי פעולה עם המון קהילות, הרבה קשרים, ובהחלט יש למה לחכות, כמו שאמרת, יש לנו גם הרבה ידוענים שמצטרפים למיזם שלנו, אז חכו ותראו, אבל קודם כל, לפני שאתם מחכים, אז אני רוצה שכבר עכשיו אנשים ילכו, זה פשוט וקל, ייכנסו לתאום היהודי שלי, זה נקרא באנגלית mazeltov.world, ופשוט ירשמו את השם שלהם, ויכול להיות שהם כבר יקבלו תאום, יש לנו כבר עשרות חיבורים, אז זה בסדר גמור. אתם אגב עושים ציוותים לפי התאריך העברי או הלועזי? אתה רושם את התאריך הלועזי שלך, כי ההנחה היא שרוב האזרחים פחות מכירים את התאריך העברי שלהם, אבל החיבור הוא על התאריך העברי. המחשב אוטומטית מחשב לך את התאריך לידה העברי, ואתה מקבל תאום שנולד בתאריך העברי שלך. מקסים, מקסים, טוב. אני הולכת מיד להירשם ולמצוא את התאום היהודי שלי. אז קדימה, ליטל, בבקשה. חף וניסה, כל זה. זה מדהים אם תשתפי אותנו. כן. מקסים, מקסים. אני עדכן בהמשך. יופי, נשמח מאוד. בת גלים שער, ישר כוח על המיזם החשוב הזה, ותודה רבה לך. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו ממשיכים עם העניין הבא, ספר חדש ואין דרך אחרת, כך הוא נקרא, של הסופר וחוקר מלחמת העצמאות. אביחי ברג מביא את סיפורי הקרבות והחוויות האישיות המצמררות והמרגשות של 17 לוחמי תש"ח. הוא נמצא כאן איתנו, ערב טוב אביחי. ערב טוב. ספר לנו על על המיזם החדש, על הספר החדש. הוא לא כל כך חדש, כלומר המיזם עצמו חדש, אבל הרעיון של מפגשי לוחמים הוא מאוד לא חדש, הוא התחיל לפני 15 שנה. השתחררתי מצה"ל, הגעתי לבית ספר שדה, התחלתי להדריך סיורים, בעיקר בעקבות מלחמת העצמאות. ותוך כדי ההדרכה הרגשנו שאנחנו צריכים לפגוש לוחמים כדי לעשות את ההדרכה לקצת יותר עם קשר אישי וככה. ותוך כדי המפגש מישהו אמר לי, אולי תכתוב את מה שאומרים. אז כתבתי בראשי פרקים מה הלוחם אמר, בהמשך גם התחלנו להקליט ולצלם. ולפני כשנה וחצי החלטנו שיש פה כל כך הרבה סיפורים. אני מדבר על עשרות סיפורי לוחמים, חלקם עזבו אותנו כבר מטבע הדברים במשך השנים. ובכל הסיפורים האלו יש רוח מאוד מאוד גדולה, שאנחנו קוראים לה רוח מלחמת העצמאות או רוח תש"ח, והחלטנו את הסיפור הזה להוריד לספר, ודרך אין אחרת. כשאולי לפני שנגיע נדבר על הספר, למה מכל המלחמות החלטת להתמקד דווקא בתש"ח? במלחמת העצמאות היה משהו מאוד מיוחד בראשוניות, בזה שלא היה שום דבר, בזה שלא היה כלום. גם זה מה שהדרכתי, זה מה שפגשתי, כלומר, יכול להיות שמלחמות אחרות היו דברים מקבילים וחשובים. אני חושב שמלחמת העצמאות הייתה רוח שקצת חסרה לנו היום, הרוח של הרעות, של הציונות, של הדברים המשמעותיים, שדווקא זו מלחמה שבה התמקדנו. כשבמהלך המחקר שלך אתה מצליח למצוא אדם בין 102 שלחם במלחמה. כן, כן. אז את מדברת כמובן על יוסף אשד. יוסף אשד עזב אותנו לפני שנה, במרץ. הוא נפטר בין 103, כלומר כשאנחנו פגשנו אותו היה בין 102. יוסף אשד, מעבר לזה שהוא היה מפקד ולוחם במלחמת העצמאות, יוסף אשד הוא מהלוחמים האחרונים של פלוגות הלילה המיוחדות של אורט וינגייט. ישבנו אצלו בבית במוצא, והיה לו ככה קשה קצת לסיים משפט, אבל הוא הצליח לחבר את הסיפורים. הוא זכה? הוא זכה? כן, מה קרה כן, שם? כן, כן. ומדי פעם צריכים להזכיר לו כותרת. תן משפט על וינגייט, הוא פשוט התחיל לדבר. הוא השתתף בעלייה לחניתה, 1938, מרץ 38, הוא התחיל לדבר על העלייה לחניתה. כל פעם שנתקענו, התחלנו לשיר איתו. שורו הביטו ראו, שורו הביטו, כן. התחלנו לשיר. וכל פעם שהתחלנו לשיר, העיניים שלו ככה נדלקו, והוא התחיל לשיר איתנו.
והוא חוזר שוב ושוב, זה מה ששרנו בחניתה, זה מה ששרנו בחניתה. והרוח הזאת של מישהו בן 102 אז, שיושב וזוכר את העלייה שלו לחניתה, הרגשתי שזה חייב לעבור הלאה לציבור הישראלי. ומה באמת התובנות שאתה מרגיש שמי שיקרא את הספר לוקח איתו הלאה מאותם דור המקימים, דור הלוחמים על, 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 על הקמתה של, של המדינה? אז אחד הדברים שחזר אצל כל לוחם ואצל כל לוחמת, יש לי גם לא מעט לוחמות בספר, אחד הדברים המשמעותיים זה מה בסך הכל עשיתי, או עשיתי את מה שהיה צריך. אחד הלוחמים, כתוב בספר, מנחם זעירה, אומר באמצע ראיון, ככה הוא ממש זועק מדם ליבו, בתקופתי לא שאלנו מה טוב לי, שאלתי מה טוב ליישוב. אני חייב לספר לך שיום שני, שבוע שעבר, נפטר אחד מהלוחמים בספר, גליל אלישיב. גליל אלישיב, איש שירות הידיעות של ההגנה, קצין מודיעין בחטיבת גבעתי. גליל אלישיב נפטר יום אחרי שיצאנו להדסטארט לספר. יצאנו ביום ראשון הקודם להדסטארט. יום שני, גליל אלישיב ככה באיזשהו, קצת מצמרר יום אחרי יום. גליל אלישיב ישבנו אצלו במשך שעתיים בבית האבות, והוא סיפר לנו על מה זה שירות הידיעות ומה זה להכין תיק כפרים לכפר לקראת מלחמת העצמאות. לקראת סוף הרעיון, ישבנו לא מעט שעות, שעתיים, שלוש, אז קמנו להיפרד, נתנו איזה חיבוק, ואז הוא אמר לי, אני ממש מתנצל. אז אמרתי לו, על מה אתה מתנצל? אז הוא אמר, על זה שבאת עד לפה, מירושלים, ואין לי הרבה מה לספר. עכשיו, יש לו מה לספר. הוא היה בשירות הידיעות, הוא היה בחטיבת גבעתי. כן. לימים היה בתפקיד יפה במוסד, מה שכמובן אני רק רומז בספר ולא מעבר. והוא אמר, אבל מה בסך הכל עשיתי? כלומר, אני מקווה שלא בזבזתי לך את הזמן בזה שבאת איזו ענווה. ענווה או תחושה שהייתה קיימת בתש"ח. שהיינו צריכים לעשות את מה שהיינו צריכים לעשות, כן. כן, משמעותי. כשאתה מרגיש שהדור הבא אולי שכבר נולד למצב שיש לו מדינה, קצת לוקח אותה כמובנת מאליה? אני לא יודע, אבל הוא צריך, יכול להיות, אבל הוא צריך לשמוע את הסיפורים, להכיר את הסיפורים של סבא וסבתא שלנו, להכיר את הלוחמים, את שרה וייס, גר בנתניה, הייתה קשרית בת 14 ברוב היהודי ורצה מעמדה לעמדה, את דן אופיר שמוצא את עצמו בגיל 18, משתתף במבצעים, מבצע הר וככה, את, כן, בספר אני מביא את סיפורו של יזר בן עמי, שהוא איש הלכי שהכין את התפוזים לרימונים של פיינשטיין וברזני, כן. בכלא, בבית הכלא בירושלים של עשרי המחתרות, והסיפור הזה חייב לעבור. כן, חייב לעבור, ואולי גם שבני הנוער יקראו אותו, יקראו מה היה כאן. בני הנוער, חיילים, וסליחה שאני אומר, גם מבוגרים, כלומר, גם אנחנו, גם אנחנו צריכים לקרוא. אני חייב לומר שהעד סטארט 6 ימים באוויר, בתוך 6 ימים הגענו ל-50%, וזה לא בטעות. אז הנה, יש לך הזדמנות לקרוא לקהל הצופים, לתרום לעצרת שלך, איך הם מוצאים אותו? אז לא תורמים לעצרת, לוקחים חלק. לוקחים חלק. יש תשורות, כמובן. כן, יש תשורות, ואני מזמין את כולם להיות חלק מהמסע הזה, של הכרה והוקרה ללוחמי תש"ח, אלו שעדיין איתנו, וגם אלה שכבר בשנים האחרונות לא איתנו. איך מוצאים את העד סטארט? עד סטארט, ודרך אין אחרת, כמובן מתוך שירו של אלתרמן זמר הפלוגות, כי לא נשוב אחור, ודרך אין אחרת, אין עם אשר ייסוג מחפירות חייו, דרך אין אחרת, והעד סטארט, אני מזמין את כולם לקחת חלק מהמסע המשמעותי הזה ללוחמי תש"ח. מקסים, מקסים. אביחי ברג, תודה רבה לך, ושיהיה המון בהצלחה. תודה רבה. ככה מסיפור ציוני אחד לסיפור ציוני אחר. לפני סיום, הנה התמונות של הזריחה הבוקר, מעל מושב רוחמה, ליד אשקלון. בהחלט מקסים. עכשיו אנחנו עם תחזית מזג האוויר, מגמת ההתחממות תימשך גם בימים הקרובים ותקופת היובש נמשכת. מחר יהיה מעונן חלקית ללא שינוי ניכר בטמפרטורות, שוב בשעות הבוקר בדרום ובמרכז מישור החוף צפויים ערפילים. אנחנו סיימנו, מיד אחרינו מבזק החדשות ואז שמעון ריקלין מרחבת הבימה, המשך צפייה נעימה ולהתראות.